22 אותיות ישנן באלף בית, ג' למד מ' נ' ת' י' ח' א' ד' וגם ט'. כשאומרים אותן מהר נהיה לנו סלט, אז בואו ויחד נשיר אותן לאט. לאט? הכי טוב! א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' י' כ' למד מ' נ' ס' ע' פ' צדיק קוף ר' ת'. 22 אותיות יש לנו עכשיו. יש! האות ב'. אליהו, הגעתי! נתי, הופעתי! אליהו, טוב שאתה כאן. בדיוק חזרתי מהסופר וקניתי המון מצרכים. מצרכים מהסופר! אליהו אוהב מצרכים מהסופר. נהדר, עכשיו תוכל לעזור לי גם לסדר אותם. לסדר? אליהו לא אוהב לסדר מצרכים. אליהו אוהב לאכול מצרכים. אז אתה רוצה ליהנות מהמצרכים אבל בלי לעבוד בכלל. הבנתי אותך, אליהו. אתה יודע מה? בסדר גמור, אז נעשה עסקה. עסקה! אליהו התוכי אוהב עסקאות. רק אל תגידי שצריך לסדר את העסקאות. אליהו לא אוהב לסדר, רק לאכול. לא, אליהו, אתה לא צריך בכלל לסדר את העסקאות. אני מרשה לך לאכול מהמצרכים, אבל רק מצרכים שמתחילים באות ב'. קלות, בטעם תות. אני אוכל תות. איפה התות? איפה התות? לא, אליהו, תות בכלל לא מתחיל באות ב', אלא באות ת'. אבל המון מאכלים מתחילים באות ב'. בוא ננסה לפרוס את המצרכים, וננסה לבדוק. דגני בוקר. לא, זה לא בבית. מלפפון. לא בבית. בננה! היי, בננה מתחילה בבית! נהדר, אליהו, אתה מתקדם יפה מאוד. בננה באמת מתחילה באות ב'. אבל את יודעת מי אוהב בננות, נתי? מי אוהב בננות? קוף אוהב בננות. אני לא קוף. מה, גם אני אוהבת בננות. את אוהבת בננות? את קוף! נתי קוף! היי, אליהו, אני אוהבת קופים ואני גם אוהבת בננות, אבל אני בכלל לא קוף. הרבה אנשים וחיות אוהבים בננות. בוא נראה אם תמצא עכשיו עוד מאכל שמתחיל באות ב'. אני לא יודע, רק בננה. בטטה. היי, אני לא בטטה. אליהו תוכי, לא בטטה. לא, אליהו, לא קראתי לך בטטה. רק אמרתי שבטטה מתחילה גם היא באות ב'. ואתה יכול לאכול את הבטטה. רק צריך לבשל אותה קודם. לבשל? זה ייקח המון זמן זה ייקח, ואני רעב, עכשיו אני רעב. אז בוא נחפש מזון אחר שמתחיל באות ב'. יש כאן עוד כמה מצרכים שמתאימים לאתגר. אני יודע, בורקס! אתה צודק, אליהו, בורקס, גם הוא מתחיל באות ב', אבל אין לנו כאן בורקס, אני לא קניתי. בסה! יופי! אני עצוב, ואת חושבת שזה יופי? לא, אליהו, המילה שאמרת, בסה, גם היא מתחילה באות ב'. באמת? אילו עוד מילים מתחילות באות ב'? בשביל זה כדאי שנקפוץ לבקר את סמרטי. בכיתה נתי! היי, שלום סמרטי! שלום נתי, שלום אליהו, ברוכים הבאים לכיתה נתי, הכיתה של נתי. מצלמת המחשב שלי פועלת והדפדפן מוכן לכל שאלה. מה תרצו לדעת? סמרטי, אתה יכול להראות לנו איך כותבים את האות ב'? בבקשה, האות ב'. וואו, איזו אות יפה! מאוד יפה, ועכשיו סמרטי, אתה יכול להראות לנו בבקשה מילים שמתחילות באות ב' בכל מיני צלילים? האות ב', כמובן, בצליל הפותח בה יש מילים כמו בית, בלון, בקבוק, והמילה בריא. שרק תהיה לי בריא, אליהו. בצליל הפותח ב יש מילים כמו בן אדם, בגד, באר, וגם המילה בייגלה. בייגלה, אוי ואבוי, אליהו רעב. אולי עדיף סמרטי שלא נדבר על אוכל. בצליל הפותח בי יש מילים כמו בקתה, ביגוד ובישול. בצליל הפותח בו אפשר למצוא מילים כמו בובה, בול מכתבים וגם בול עץ. בול מה שחשבתי. ובצליל הפותח בו
יש מילים כמו בורג, בוץ, וגם המילה בוטן. בוטן! אליהו רעב! אליהו רוצה בוטן! הרבה בוטנים! הוא שוב רעב. תודה, סמרטי. אנחנו חייבים למצוא לאליהו משהו לאכול. להתראות, סמרטי! בוא, אליהו, נמצא לך מיד לאכול משהו שמתחיל באות ב'. שימורים לא. היי, הנה למשל הלחם הזה. נתי מבולבלת. לחם מתחיל באות למד ולא באות ב'. נתי התבלבלה. חכה רגע, אליהו, לפני שאתה קופץ. הלחם הזה הוא לחם מיוחד. הוא מגיע מצרפת וקוראים לו בגט. בגט. איזו מילה מצחיקה. זו מילה בצרפתית, אבל שמתחילה באות ב', ואתה יכול לאכול אותו רק כשאתה חובש כובע מתאים. כובע? כן, כובע צרפתי שמתחיל גם הוא באות ב'. כובע קאובוי. אליהו אוהב כובע קאובוי? כובע קאובוי הוא כובע אמריקאי. הוא בכלל לא מתחיל באות ב'. כובע אמריקאי? יש גם כובע ישראלי? טמבל. היי, טמבל! אליהו טמבל! אוי ואבוי, נתי קרא לאליהו טמבל. אליהו נעלם. לא, אל תיעלב, אליהו. כובע טמבל הוא סתם כינוי לכובע שיש לו שוליים רחבים כאלה. הנה, תראה. לא ידעתי שיש כובע כזה. יש ועוד איך, אבל הוא לא צרפתי והוא גם לא מתחיל בבית. נו, אז קדימה, נתי. אני רוצה לאכול את הבגט כשאני חובש את הכובע הצרפתי שמתחיל בעוד בית. מוכן? בבקשה, אליהו. ברט. ברט הוא כובע צרפתי והוא מתחיל באות בית. נכון. אז עכשיו אני יכול לאכול את הבגט ביחד עם הכובע הזה שנקרא לו ברט? בוודאי. בתיאבון. נהניתם מהפרק? ברור שכן. יש לי הפתעה בשבילכם. כל האותיות והמילים מהפרק נמצאות עכשיו בחוברת שלי. את החוברת אפשר להשיג ברשת סטימצקי, וגם בקישור שבתיאור. דפדפו בחוברת, סירקו את הקוד, ואם שכחתם אות לא נורא, כי תגיעו משם לפרק שלי בחזרה. נתראה בפרקים הבאים. להתראות. נתי הגעתי, הופעתי, נשיר נרקוד ונשתולל, נצחק המון ונתגלגל. נתי, שלום הגעתי, נשיר נרקוד